כל יום הוא הזדמנות חדשה. הזדמנות לעשות עוד צעד חשוב. להבין שיש לנו תפקיד. לדעת שאנחנו יכולים לשנות. גם אני הגעתי לכאן כדי לקחת חלק. להיות מורה זה יותר ממקצוע. עבורנו זו שליחות. להסתכל עליהם ולראות אותנו. בהתחלה הם היו קצת בשוק, כי הם לא ציפו שמורה מידע אתיופית ילמד אותם מדעים. כשהם רואים את המורה נכנס לחדר מורים והופך להיות חלק, הוא חלק מהחברה הישראלית. כאשר כל מיני גוונים שונים של מורים נמצאים בחדר המורים, זה מראה על המנהל, זה מראה על המנהלת, וזה מראה על חדר המורים. בסופו של דבר, הרווח החיובי והחשוב ביותר, זה יהיה לכולנו, לכלל החברה. כדאי להכניס את המורים שהם קצת שונים מאיתנו, ולהטמיע בתלמידים יותר קבלת שונה. אני רוצה להאמין שזה חלק מהשליחות שלי כמנהלת. שלתת להם להתמודד עם זה, לפגוש את זה, להיכנס בתוך הדעות הקדומות, בתוך הסטריאוטיפים. בית ספר כאן הוא מאוד מעודד שונות, מאוד מעודד שוויון. התוכנית מאפשרת קבלה של זהויות שונות, קבוצות שונות בחברה הישראלית. זה מייצר שינוי בקרב התלמידים, בקרב אנשי הסגל, בשינוי העמדות והתפיסות על החברה יוצאי אתיופיה. הנוכחות של עובד הוראה יוצאי אתיופיה, או כל תרבות אחרת שנמצאת בבית הספר היא קריטית, בשביל שהילדים ירגישו ויחוו את המגוון שיש במדינת ישראל. Our committee has decided to support the work of Mr. Veeam. The goal of the project is to help new teachers find positions within the Israeli education system. We believe this work is vital and we are proud to be a part of it. התלמידים, לצערנו, לא נתקלים מספיק עם זהויות שונות שקיימות בחברה הישראלית ועם קבוצות שונות. זה תורם להפחתת דעות קדומות, הפחתת חששות, למפגש עם אחר חיובי, מה גם שקיים תת ייצוג חמור של עובדי הוראה יוצאי אתיופיה במערכת ביחס למספר באוכלוסייה, ואין גם מנהיגות חינוכית. אנחנו מדברים על מורים מצוינים לכל דבר ועניין, אתה לא עושה טובה לאף אחד. יש פה ערך מוסף שאתה מביא לחדר המורים שלך ולכלל התלמידים בבית ספר, שפוגשים גם דמויות אחרות שלאו דווקא הם פוגשים בסביבת המגורים שלהם.